אני אחמד מלחם, תושב כפר ערערה, אני יושב ראש הוועד העממי בוואדי עארה שהוקם לפני שנה וחצי, ואנחנו נקראים הוועד העממי למניעת הריסת בתים וסיפוח אדמות. כל היישובים הערביים במצוקת דיור ובמיוחד ואדי עארה. אנחנו רואים מפה שמתכוונת להרחיב את תחום שיפוט מועצה מקומית קציר חריש, שהם שני התנחלויות נמצאים בוואדי עארה לא מזמן. בסך הכל תושבים בשני היישובים האלה היום כ-4,000 תושבים, אשר משתרעים על השטח בקווים הכחולים. זה אקטואלי נכון להיום, אבל כוונת המשרדים השונים להרחיב את תחום שיפוטם בצורה כזו שהולך להקביל אותם ב3 כמעט. בשלב השני מתכוונים להקים בו את מצפה אילן, ואושר על ידי הממשלה ועל ידי המועצה הארצית לתכנון המדינה, ובו זמנית טוענים שדאר אל-חנון פוגעת באזור הנופי הזה, ועל כן צריך לעקור אותם ולפזר אותם לכפרים השונים הסובבים במקום. הנה עד כאן היה להם אספלט, רק לפני שנה וחצי כמעט, בנובמבר 2008 באו בשעה 3 בלילה, הרסו להם את כל האספלט, שסך הכל זה קטע קטן, הילדים שיחקו עם אופניים, עם כדור, רגל, ובאו חרשו להם את זה, ועצרו את הנשים, קבלו אותם, נתנו לכמה אנשים מכות. יש להם טאבו באדמה שלהם, והם פה חיו לפני 1926. שמי חגי פלמר, מזכיר היישוב מצפה אילן ותושב המקום. כל גורם מדיני ידע שהמקום הזה הוא היאחזות שהולכת להיות יישוב כמו מה שהיה עד אז. ואם אתם רואים, זה לא הייתה היאחזות טריוויאלית רגילה של כמה קרוונים שלא מעניין, אלא כבר עשו אבנים משתלבות וחשמל תת-קרקעי ומגרש כדורסל. זה בית כבר יותר מ-15 שנה עם מצב הריסה, והמשפחה שגרה בו נאלצה לנטוש אותו. למה? זאת מדיניות. ואז אנחנו בסופו של יום בעצם ב-2005 עולים לקרקע. אם עד היום ככה הקימו יישוב, הקימו היאחזות, העלו את התושבים, ואז יזרחו ואז עשו את התהליכים התכנוניים, בא היועץ המשפטי לממשלה לשאלתך ואמר לא עוד. אני קודם כל רוצה שיעשו את כל ההליכים התכנוניים, יתכננו יישוב, ואחרי שיתכננו את היישוב וידעו בדיוק על מה מדובר, אז שיעלו לקרקע. החברה להגנת הטבע עושה בג"ץ, הבג"ץ תובע את כל העולם ואחותו, החל מיועץ המשפטי לממשלה וכלה באחרון התושבים שזה אני. למעשה העתירה נדחתה על הסף לפני שבועיים, כל השופטים היו בעד דחיית העתירה. והשופטת ארבל בירכה על ההתיישבות בארץ ישראל, שהיא כתבה מאוד יפה, אני לא אצטט. אבל בסופו של דבר היא אמרה זה לא בסדר מצד שני שהמדינה עושה תהליך שהיא מקימה מקום, היא נותנת עובדות קיימות בשטח ואז היא מכשירה אותו. אני לא מסכים עם האמירה הזאת, אבל בסופו של דבר ממילא השופטים דחו את הבג"ץ, אז זה לא רלוונטי. טוב להם לסלק את כל אלה, והם מחפשים חוליות חלשות. הם חשבו שהכפר הזה חלש בגלל המספר המצומצם של התושבים. מסתכלים על 50, 60, 70 תושבים, אז קל מאוד להעמיס אותם ולזרוק אותם החוצה. חגי פה. איפה? אני. אוקיי, אנחנו פה מקק"ל. וואלה? הביאו לנו שולחנות, כיסאות, קק"ל מחוברים חזק למקום, השקיעו פה 500,000 בהקמת היישוב, ואנחנו בקשר טוב איתם מאוד. הנה, זה גוף שמחבר לארץ. אני עכשיו הם יוציאו עוד פעם עם הקופסת, אני ישר לקחתי, וואנה, זה מזכיר נשכחות, זה חיבור. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. מישהו צריך להבין שהמדינה תמיד טוענים שאנחנו לא הוכחנו נאמנות. אנחנו אומרים ההפך, המדינה 65 שנים לא הצליחה להיות נאמנה לאזרחים הערבים. זה המצב.